עוד את הציבור החרדי בתקשורת, הרב ישראל כהן. הוא מאוד מסביר, הוא מדבר את הציבור החרדי. שואלים אותו שאלה, למה בחורים לא הולכים לצבא? צריך לשמור על המדינה. צריך לשמור. מה הוא יענה להם? מה הוא יכול לענות להם? שואלים אותו. הם לא יכלו להבין את זה. אי אפשר להבין את זה. אבל השייך הסדר. אין להם שייכות לזה. זה משהו לא זוכר. אז אם אחד שואל כזאת שאלה, מה לעשות? מה לעשות? אמר, תלמד אז תבין. אם הוא ילמד תורה, אז ממילא הוא יהיה שייך הוא יבין מה התורה עושה, בדיוק. מתחוכם, היה לי השם. אמן, אמן, אמן. אמן. זו seine ständige Simche. אמן, אמן. רגע, כמו את לנו ברוכה. שיעזור לך. שתהיה בהצלחה.